חברים שלי עכשיו יש לי מסלול. עזרה מחיזבאללה, לקחנו. אנחנו נוקטים בכל הפעולות הדרושות כדי לנסות להבטיח את ביטחוננו מול המצב החדש שנוצר בסוריה. עם שר הביטחון ישראל כץ ובגיבוי כל חברי הקבינט, הנחיתי את צה"ל לתפוס את אזור החיץ בינינו לבין סוריה ואת העמדות השולטות והסמוכות לו. זה כולל גם את פסקת החרמון, מה שקרוי החרמון הסורי. היום כולם מבינים את החשיבות הכבירה של הימצאותנו שם על הגולן ולא למרגלות הגולן. השליטה שלנו ברמת הגולן מבטיחה את ביטחוננו, היא מבטיחה את ריבונותנו. ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות לידידי, לנשיא הנבחר דונלד טראמפ, על שנענה לבקשתי להכיר בריבונות ישראל על רמת הגולן ב-2019. ההכרה ההיסטורית הזאת מקבלת היום משנה תוקף, היא מקבלת היום משנה חשיבות. רמת הגולן תהיה לעד חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. חברים שלי עכשיו יש לי מסלול.